ערב טוב. אני מאוד שמח שאנחנו מקיימים ערב כזה, זו השנה השנייה, ואני מקווה שגם בשנה הבאה וגם בשנים הבאות נמשיך להיפגש פה עם היצירות היפות ועם היוצרים שהם כותבים על חיפה ושרים לחיפה, מצלמים, מציירים. אני חושב שמותר לכל אדם להגיד על המקום שהוא חי בו או על העיר שהוא חי בה שהיא שלו ורק שלו. אבל ההבדל בין אנשים טובים לאנשים רעים, שאדם טוב אומר העיר שלי ורק שלי, אבל יש גם עוד הרבה אנשים שחושבים כמוני. ואדם רע לא רוצה לדעת שהוא אומר שהעיר שלו ורק שלו, שיש אנשים שגם חושבים ומרגישים כמוהו. בחיפה, אולי מה שיפה בעיר הזאת, שהטובים הם רבים, ובחיפה אתה יכול להאמין שישנם הרבה אנשים שאומרים שהעיר הזאת היא שלהם, אבל יש עוד הרבה הרבה אנשים שגם הם אומרים שהעיר הזאת היא שלהם ורק שלהם. אנחנו זו השנה השנייה שמתקיימות הפגישות שלנו, אני אקרא להן פגישות של יצירה. קבוצה של אנשים שרוצים להביא עוד סיפור על חיפה. לחיפה יש הרבה סיפורים, וגם לכל אחד מותר לו לספר את הסיפור שלו על חיפה. אבל אנחנו בחרנו סוג מסוים של סיפורים, לספר על חיפה אולי מנקודות ראות אחרות. אנחנו רוצים במפגשים שלנו לספר, להביא את הסיפור של חיפה. חיפה העיר שיש בה לא רק שתי קבוצות או שני עמים, אלא עיר שיש בה הרבה אנשים, יש בה הרבה תרביות, הרבה שפות, הרבה היסטוריה, הרבה תקוות, הרבה ייאוש. זאת עיר שיש בה הרבה דברים, לא רק דבר אחד ולא שני דברים. בגלל זה אנחנו גם כופרים במושג המפאיניק דו קיום. אנחנו אומרים שזאת עיר שאמורה להיות משותפת לכולם. זאת עיר שמי שרוצה ליהנות ממנה הוא צריך להעריך אותה כעיר יפה. אנחנו רוצים במפגשים שלנו להסתכל על חיפה לא רק על מה שאחרי, אלא גם על מה שהיה, על מה שלפני. לא רק על מה שישנו היום, אלא גם על מה שהיה בעבר. אנחנו רוצים במפגשים שלנו, בכתיבה שלנו, לכתוב על, לא רק על מי שחי בחיפה, אלא גם על מי שנעדר מחיפה, על מי שלא יכול לחזור אליה, על מי שלא יכול להגיע בכלל אליה. אנחנו רוצים לכתוב על חיפה, לא על בנייני הבטון והזכוכית שמכערים את העיר הזאת, אלא רוצים גם לכתוב על הבתים מאבן היפים שישנם ונשארו או שישנם שרידים שלהם. אנחנו רוצים לכתוב על חיפה שמתגעגעת, על חיפה שאוהבת, על חיפה שיש לה סיפור, יש לה סיפור עמוק. אנחנו רוצים לכתוב על חיפה שהייתה פעם גם לא עיר שוממה, לא עיר של, לא היו חורבות ולא היו רק סתם בניינים, אלא על עיר שהייתה בה תרבות והיה בה תיאטרון והיה בה הוצאה לאור והיו בה חיי לילה והיו בה, היו בה חיי תרבות מפותחים ויפים. והרבה הרבה הרבה אנשים חשבו שהעתיד שלהם כאן והעתיד של הבנים שלהם כאן והנכדים שלהם כאן, ופתאום אולי הם ישנם אבל המקום שלהם איננו, הוא לא איתם, לא שלהם. ואנחנו חושבים, כשאנחנו יושבים בבית הזה בטבריה 15, אנחנו כן חושבים על האנשים האלה, ואי אפשר שלא לחשוב על האנשים האלה.
כי אם אנחנו חושבים באמת על חיים, על חיים במובן האמיתי של המילה, אנחנו צריכים גם לחשוב על אותם אנשים. אנחנו מאוד אופטימיים בכתיבה שלנו, גם כאשר אנחנו מביאים דברים, ואנחנו אופטימיים מפני שאנחנו גם הולכים אל המקומות האלה, מפני שאנחנו גם מחפשים את המקומות האלה. אני רוצה להגיד למי שמלווה את הקבוצה בשנה השנייה, שכל פעם, בכל מפגש, עולים דברים חדשים. ואנחנו במפגשים שלנו לא מביאים דברים מוכנים מראש. אין לנו סדר יום ככה מוכן מראש. הכל מתפתח במקום, וזה כוחה של יצירה, וזה כוחם של אנשים שחושבים ויוצרים, שהכל מתפתח באותו מקום, ולפעמים מילה אחת או משפט אחד מוביל אותנו להיסטוריה שלמה, מוביל אותנו למקומות מאוד מאוד מרוחקים. וזה היפה במה שאנחנו עושים כאן, ובמה שגם בוודאי זה חלק קטן ממה שישנה מהיצירה שמתפתחת. ואני מקווה שיום אחד נוכל להגיע למצב שיהיה ספר שיכלול את כל היצירות שנוצרו כאן במעבדה היצירתית הזאת שמתקיימת ברחוב בטבריה 15. אני רוצה להודות לשותפתי בהנחיה עדנה המקסימה, לכל הצוות. אני רוצה להודות לרולי, שהיא עושה את הכל בשביל שאנחנו נמשיך. אני רוצה להודות לאפרת גם, שדואגת לנו בכל הדברים. אני חושב שאני כאן צוות שמאוד מאוד רוצה לקדם את המפגשים האלה, את היצירה הזאת. וכמובן אני רוצה להודות לבית, למקום, לצוות, להנהלה, למנהל של דבריה 15, שזו השנה השנייה שמרחים אותנו גם במפגשים שמתקיימים משך השנה, אבל גם באירוע היפה. תודה רבה לכם, ואני מקווה שתמיד נתקשר.